זו הנכדה הגדולה שלנו, שמאוד שמחה אותנו כשהיא באה. ילדונת יפהפייה, עם המון המון ציפיות של ילדה גדולה ונכדה גדולה. הרבה זמן לקח לנו להבין. בתור הורים צעירים אנחנו לא אמורים לדעת איך ילד קטן נראה, איך הוא אמור להתפתח. לקח זמן, לאט. אני בגיל חודש וחצי, היה נשמע לי משהו לא טוב איתה. העיניים שלה לא היו מספיק משמעותיות עבורי, המבט. אני זוכרת שכל המשפחה המורחבת, נסענו ביחד, וניסינו כולנו ללמד את תמי. תמי, תעשי שלום. כולם ביחד, כל אחד בתורו, ותמי מסתכלת עלינו בעיני עגל. ידענו שמגיל חצי שנה כבר התחלנו ריפוי בעיסוק ופיזיותרפיה. אבל אחר שהרופאה, הנוירולוגית, אמרה לנו פשטות כזאת שלא נראה לה שתדבר. אז ככה חטפנו את השוק. נראה לי רק בגיל 3 אנחנו הבנו סופית שזה באמת לא הולך להיות משהו רגיל. וגם להשלמה מלאה הגעתי אולי בשנתיים האחרונות, השלמה מלאה שבעצם יש לי ילדה שרצון השם הוא שהיא תהיה מיוחדת והיא לעולם לא תשלים את הפערים ולא תגיע להיות נורמלית. תמי המשיכה לגדול בבית, נולדו ילדים נוספים. היה מאוד קשה עם תמי. היא הייתה תזוזתית, כל דבר היא נגעה הלוך ושוב. לא היה רהיט בבית או פריט בבית שלא עבר דרך ידה ונשבר. אני זוכרת פעם אחת, הם הגיעו אלינו לשבת, ושימי אח שלה ראה אותה שהיא הולכת לברוח מהבית, והוא נעמד בפתח ואמר לה, תמי, לא, והיא נתנה לו כזו סתירה רצינית שהוא פשוט נמאך. קראתי למירי ולאליעזר, אמרתי להם, תקשיבו, אתם לא יכולים לגדל את תמי בבית, אין מצב. הם מאוד מאוד נשברו, והיה להם מאוד מאוד קשה לשמוע את זה. היא לא ילדה קלה, היא בהחלט לא ילדה קלה. ילדה מקסימה, ילדה מתוקה, ילדה שכובשת כל מי שרואה אותה, אבל היא ילדה לא קלה. At age 10, the family decided to find Tami a new home in the residential option offered by Alei Siach for autism spectrum individuals. אני רוצה להגיד לכם שעבר זמן מאוד קצר שלא ידעתי איך להודות לקדוש ברוך הוא שהתגלגלה למקום הזה. לתמי זה חיים מסודרים, ראינו שהיא נהייתה הרבה יותר רגועה. היא הייתה ילדה פחות רגועה, ומאז שהיא בעלי שיח היא קיבלה רוגע. הילדה עברה שינוי רדיקלי, היא נרגעה, טוב לה. גם כשהיא באה הביתה, היא הרבה יותר נעימה, היא לא תזוזתית כל כך, היא מכירה את המשפחה, היא מגיבה יפה, היא משהו אחר. בזכות עלי שיח, המשפחה נרגעה. הם לא צריכים לדאוג ליום-יום, מה יקרה איתה היום, מה יקרה איתה מחר. הילדים גדלים בצורה בריאה. Two years later, in her new Alei Siach home, Tami has advanced and is now 12. Alei Siach's professional team is currently planning Tami's bat mitzvah celebration with her roommates so that they too can share and enjoy this unique time. תמי הגדולה, תמי בת מצווה, הילדים יקנו לה מתנה, ייתן את המקום שלה. בהחלט אני חושבת שזה המקום הנכון והזמן הנכון לתת לה את היום הגדול הזה. Together with you, we will make a better future for Tami and her friends.